עד היום התעסק בסרטים של נשים ועל נשים. והנה את כאן עם תסריט שיש בו רק תפקיד נשי אחד. איך זה אמור לעבוד? להפיק סרט קולנוע יכול להעניין אותך? עוזי סילבר עושה קאמבק. 100 שנה, לא שיחק, לא ביים. יש מימון. יש בעיה עם זה שהוא חרדי? יא ביי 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 ביי. אני בתפקיד שאול המלך, לאה אשתי בתפקיד בעלת האוב, חוץ ממך ומהגברת סילבר, אין אף אישה על הסט. סליחה? שוב אני, כמו כשהיית בגילי. איך זה קשור אלייך כל ה... זה פשיטת רגל. סליחה, מי הרשה לך לצלם פה? הרב סילבר? עוד לא התחיל הסרט, כבר בא לך לרצוח אותו. לשים כספי ציבור בכיס הפרטי שלך זה פלילי. את לא תצאי בכוונה לעשות חלטורה. את לא מסוגעת, את לא בנויה לזה. תפנימי, זה לא סרט, זה שוד.